שלום לכם וברוכים הבאים לאולפן של קונטנט אונאו טיווי, אולפן טלוויזיה שזוכה לארח יוצרים מהארץ ומהעולם ולהציץ אל מאחורי הקלעים של היצירה שלהם. איתנו בסדרה של מפגשים, ג'רי קנטור, שלום לך ג'רי. שלום. ואתה שמגיע אלינו מהעמק, מהצפון, וכבר חצית את גיל 90 עם קסם אור הירח, גם אסופה של סיפורים בעברית, גם אסופה של סיפורים באנגלית. ספר לי בבקשה את הסיפור של קסם אור הירח. זה בעצם שני חברי קיבוץ, יש להם שמירת לילה יחד. סרלה, הבחורה, היא מאוד לא מתקבלת על הדעת בתור חברת שמירה. ינקלה הוא מאוד מתנגד, אבל הוא נכנע בסוף לתכתיב הקיבוץ. למה הוא מתנגד ינקלה בדיוק? קודם היא טיפוס לא סימפטי. וזה בעיה בקיבוצים. זה לא, יש אנשים לא סימפטיים. זאת אומרת, יש לה אופי מאוד גברי, טובת, הרבה טובת מאנשים אחרים. גם לא יפה, גם לא גבוהה, וסיכויים טובים מאוד שהיא לעולם לא נמצא, היא תמצא בחור. והיא בעצמה, יש לה יכולת, אבל כל היכולת הזה מתבטא יחד עם כל כך הרבה ביקורת על אנשים אחרים, שהיא פשוט משאירה אווירה מאוד לא נעימה, לא חברתית, כן? ואז מה קורה כשיש את האימות הזה עם סרלה ועם ינקלה בקיבוץ? אז הם, מכיוון שהם מוכרחים לעבוד יחד, עשידו עבודה של קיבוץ, אז הם מתחילים לעבוד, יש הרבה עבודות יחד, צריך להכין ארוחה בשביל השומרים, צריך להכיל את הסוסים, צריך לבוא בבתי ילדים, לראות מה המצב הילדים, צריך לפתוח ברזים בכל מיני מקומות להשקעה. דברים שצריכים לעשות בקיבוץ. זהו, בדיוק. ואז מה קורה? אז ראשון, שיש איזשהו שינוי, כן. התברר שהיא יודעת לבשל. יודעת לבשל? יודעת לבשל. אוקיי. הוא, כמובן, ינקלי הוא קצת לא יודע מה להגיד, כי כמה שהוא התנגד והכל, בכל זאת יש ארוחה טובה, כן? ארוחה טובה בקיבוץ זה אוף עם אורז או משהו קצת יותר גורמה? אולי קצת יותר, בדרך כלל משתדלים לעשות את זה יותר מופועה, צ'יפס, כל מיני דברים. צ'יפס ושניצל, כמו שזוכר מקיבוץ הילד השחר פעם. ואז מה קורה? מה השלב הבא אחרי שהוא כבר לא יודע מה להגיד? כי מסתבר שהגברת היא קצת רולה, אבל עדיין יודעת קצת לבשל. אז תוך כדי הם גם מחליפים מילים פה ושם, אז הוא, היא מספרת על החיים שלה קצת, התברר שהיא קצת מתוננת על בדידות, כן? זה שאין לה בן זוג להחליף איתו חוויות וזה, וזה מאוד מעיק עליה, מאוד. אז הוא לשמוע וידוי מסוג זה ממנה, זה גם מפתיע אותו. אז לאט לאט הוא מתחיל להשתכנע בכל זאת
אולי הוא טעה בהכרת הפרסומת. ברושם הראשוני של שרלה כן. יכול להיות שיאנקה להתבלבל. ואיך אור הירח מגיע זהו, פנימה? זהו, זהו. אור הירח זה שבוע של אור מלא. כן. וזה משהו מיוחד, דווקא אור מלא בעמק ישראל הוא משהו קצת קשה לתאר אפילו. זה, הוא כל כך חזק, יש הגשה של משהו מג'י, קסמי, עובר על העולם. של בדיוק להסביר את זה. ירח מלא, עמק ישראל, זה באמת תמונה נדירה ומרגשת, באמת כמו סוג של קסם. כן. ובשבוע הזה שיש את האור, את אור הירח המלא, מה בדיוק קורה שם עם ינקלה ושרה? לאט לאט, זה עצם הדברים משפיעים, אבל גם הנוכחות של האור הירח, הוא משהו מגי, כן? קסום. קסם. ואז? אז. הם יודעים לשדה ולפתוח ברזים להשקיה, והיא נטבת, היא מורידה את החולצה שלה, הוא רואה אותה, אישה מלאה, ואיכשהו בהשפעת הירח הם מתחילים להתחבק וגומרים במעשים, מעשים שכולנו הבנו אותם, אפילו אנחנו הבנו. מה היית רוצה? שקוראים בארץ ובעולם, ששמעו עכשיו נגיעה מקסם אור הירח, ייקחו איתם אל הלב שלהם. מה היית רוצה? זה ש... זה דבר נפלא. לגמרי. ששני אנשים כל כך שונים, כל כך לא מתאימים, נפגשים ומתאהבים תחת השפעה של אור הירח. וזה צריך לקורא, הוא צריך לחשוב מה זה אור הירח פה, שהוא כל כך חזק, שהוא משפיע על אנשים שבדרך כלל לא נוטים להיות מושפע. ג'רי קנטור, המקום הזה שכל אחד יחפש לעצמו את קסם אור הירח שלו, בחיים שלו, כדי ליצור מפגשים שלפעמים נראים בלתי אפשריים בין אנשים, זה רגע מעורר השראה. אני רוצה להגיד לך המון תודה על המפגש הזה. השארת טעם של עוד, אפילו שהיה פה קצת ספוילר מה שקרה שם בלילות, ולהגיד לך תודה, ואני מאחל לי ולך שנשוב וניפגש פה באולפן הזה, ובעוד ועוד מסגרות גם בארץ וגם בעולם. ג'רי קנטור, תודה רבה לך. תודה. ואם לכם יש שאלות על הספר הזה, על הסיפורים של קסם אור הירח, מוזמנים להקליק כאן, לגשת לאתר, לגשת לפייסבוק, לטלפון, לבוא ולבקר בעמק ישראל. פעם בכמה שבועות מתחולל שם רגע קסום של קסם אור הירח. תודה רבה לכם שהצטרפתם לאולפן הזה של קונטנטו נאו טיווי.